שעה שאני מחפש את הים. לא יכלו לשים שלט? ים? תן לשים את הראש על דיונה, תן למוזות קצת לרעום. מרחורש בצורת שופל מתקרב. מורני, תתחבי! מהר, מהר! מורני? סרג'ו, נראה לי ראיתי את מורני פה. המרחורש, השתגעת, זה אמצע המדבר פה. נראה לך חטפתי זפת שמש? זפת שמש רציני, בוא תשב. יאללה, איפה מורני שלי? מרחורש, אני רוצה לבקש את בתך של ידך, את ידך של בתך. סמל מוקד, עוד מילה אחת, אני שם את החליפה של האיומים. וואו, חבר'ה, בוא נרגיע פה קצת את האווירה, שיהיה יותר קליל, אולי נוכל לרקום פה איזה דיל. איזה דיל, סרג'יו, איזה דיל? אני לוקח 10% מכל דבר, והוא נכנס לעסק המשפחתי. יאללה, סגרנו, תירשם בקורס. Welcome back to the breaking news on E-Channel. We are reporting live of the Uzan and Oresh wedding. The biggest question today is, of course, which dress is Moran wearing? Which designer had the big honor to design her latest fashion style? As we're getting the latest news, there are 10,000 of people on the street. So far, ladies and gentlemen, it's gonna be the biggest event in 2011 live on Breaking News here on E-Channel. השחור הנהדר של השולחן והקערה שמתחתיה שפשוט מדברות אחת עם השנייה. בואו נמשיך אל הסלון. ברוכים הבאים אל הסלון. גם פה כל דבר נבחר בקפידה. הספה, הקורסאות ואפילו האקססוריז, הכל ביד אומן. אבל הדבר שהכי עושה את הסלון הזה זה המתח הברור שהמייצבת יצרה פה בין המיקום של הספה למיקום של הטלוויזיה. החוסר היגיון הפנימי הזה הוא מדהים. מזל גדול שיש טלוויזיה גם בחדר השינה. אחריי. טוב בנות, זאת שאלה אחרונה, מרחק מעד 500 מטרים, אין יותר גלגלי הצלה. אבל אנחנו לא זזים. אין יותר גלגלי הצלה, 500 מטרים ליעד. טוב. מי הוא המנחוס של קבוצת הכדורגל מכבי חיפה? יפתח. לא, מה פתאום, זה אוהד. למה אוהד? לא, זה יפתח. לא, אתם לא זוכרים עם הפועל תל אביב שהם הפסידו? נכון, אוהד היה. אני אומרת לכם, זה אוהד, זה אוהד. טוב, אנחנו אומרות אוהד. סגור, בטוח, כן. בטוח? סגור, אוהד. 100%, כן. התשובה שלכם? לא נכונה. התשובה הנכונה היא רן. אז זה רן? רן. וואי. לא נורא בנות. תודה רבה. היה כיף. עידו את החתיך. תודה רבה. איזה באסה. שלום. שלום, לחוות רונית בבקשה. חוות רונית, אין בעיה. חוות רונית. שלום. טוב בנות, חוות רונית, המרחק ליעד 2 קילומטרים, הזדמנות טובה לעשות הרבה כסף. נתחיל משאלות על 200 שקלים, שאלה קלה. כן. מה מורה נוהגת לעשות ביום שישי בערב? היא אוהבת את אינפקטד. מסעדות, לא, מסעדות. היא הולכת למסעדה טובה. בואו אני אעזור לכם, לא מה היא אוהבת לעשות, מה היא בפועל עושה. בפועל עושה ביום שישי בערב. ישנה? היא ישנה. כן, היא ישנה, היא תמיד ישנה. ישנה זאת התשובה? כן. I want it